שלום לכולם וברוכים הבאים לסדרת השיעורים אמת נצחית. סדרה שבה אנחנו נחשוף בעזרת השם חלקים שונים של הספר אמת נצחית חלק א', ונתמקד בהם ונעמיק בהם ונבאר אותם בעזרת השם. ברוך השם שנפלה בחלקנו הזכות והחובה לחשוף ולגלות סתרי תורה בעלי משמעויות תורניות, הנדסיות, מדעיות ואחרות. ולאחר עמל רב כתבנו את הספר אמת נצחית, ממש סייעתא דשמיא הגדולה. הספר חושף את מסתרי התורה שהתגלו והתפרסמו בסרטי קוד הבריאה א' וב', יחד עם סתרי תורה רבים נוספים, ונכנס לעומקים שלא ניתן היה להיכנס אליהם בסרטי קוד הבריאה. את הספר תוכלו להוריד במלואו בחינם בעזרת השם. עקבו אחר ההפניות שיופיעו בסדרת סרטוני אמת נצחית. זה המקום להודות לקדוש ברוך הוא על הזכות הגדולה שהעניק לנו לחשוף אמת נצחית כה משמעותית. תודה לך השם. הקדוש ברוך הוא מראה ומגלה באמצעים הללו ולו קצת מהפאר וההדר של התורה הנפלאה שנתן לנו. דבר זה מגיע בעת בה האמת כה נהדרת עם עין, וחשיפה זו מראה שהאמת נהדרת עם ה'. תודה רבה לפרופסורים היקרים שעברו על הממצאים ותמכו במאמץ האדיר והחשוב הזה. תודה רבה למדען הראשי לישראל לשעבר, דוקטור גבי אביטל. תודה רבה לפרופסור חיים שור. תודה רבה לפרופסור דניאל מיכלסון. תודה רבה לפרופסור אברהם אפטו. תודה רבה לפרופסור רוברט אדיה. תודה רבה גם לפרופסורים ולמדענים הרבים התומכים במאמץ הזה, שאת שמם לא הזכרתי. תודה רבה לרבנים החשובים, חושפי האמת ומאמצי האמת. תודה רבה לאשתי היקרה על כל כך הרבה דברים מדהימים שהקדוש ברוך הוא מאפשר לנו לעשות על ידי שיתוף הפעולה הסינרגי שהוא נותן לנו. תודה רבה לצופים ולמתחזקים וגם לכל מי ששואלים שאלות עם סימני שאלה אמיתיים. תודה. תודה רבה. חקר האמת והתחברות לאמת דורשים אומץ ותעוזה. אשריכם ישראל. על מה נדבר היום בסרטון הפתיחה הזה? נתחיל בשם של הספר אמת נצחית, ונשאל למה בדיוק אנחנו מתכוונים כאשר אנחנו משתמשים במושג אמת. כמו כן נשאל האם יש הבדל בין אמת לבין דבר נכון. גלוי וידוע לעוסקים בלשון הקודש שלכל אות יש כוח שונה, ואף ניקוד ואות תגים ואו מלעיל ומלרע וכיוצא בזה משנים את המילה והמשמעות. אז לכאורה אמור להיות הבדל בין אמת לבין דבר נכון. האם כך הדברים? לאור כך שהאמת נעדרת, נשאל ונבדוק האם יש אמת אחת, יותר מאמת אחת, או חס ושלום אין אמת. נבדוק האם ניתן לענות על כך באופן לוגי טהור, ואולי בעזרת השם נזכה לראות את האמת נהדרת. ולבסוף נשאל מדוע הוספנו את המילה נצחית לשם הספר אמת נצחית. הרי שאמת יציבה וקיימת לעד, על כן לכאורה אין צורך להוסיף את המילה נצחית. אז מדוע בחרנו להדגיש את הנצחיות של האמת בשם הספר? אז בואו נתחיל בעזרת השם. אז למה אנחנו מתכוונים כאשר אנחנו משתמשים במושג אמת? ובכן, כפי שאפשר לראות על קצה המזלג בעמוד 18 של הספר, כאשר אנחנו משתמשים במושג אמת בלשון הקודש, אנחנו מדברים על דבר שהוא יציב, נכון וקיים תמיד, הסולל את הדרך מההתחלה ועד הסוף, כולל הדרך עצמה המסומנת על ידי הנקודה האמצעית. כלומר, איזשהו שביל שמאפשר לבן אדם לקבל את הכיוון הנכון. הוא מתחיל במקום מסוים, מגיע למקום מסוים, והולך בדרך הטובה ביותר בעבורו. האותיות של המילה אמת מלמדות על כך באופן פשוט. האות הראשונה והאות האחרונה במילה אמת, א' בתחילה ות' בסוף. זאת בהתאמה לאותיות האלף ב', א' ראשונה ות' אחרונה. האות מ' המופיעה באמצע המילה אמת, היא האות האמצעית באותיות האלף ב', כאשר לוקחים בחשבון את כל התצורות של האותיות ומכניסים את האותיות הכפולות בין א' לת'. זאת בניגוד גמור למילה שקר. השקר שייך לכוחות הסטרא אחרא האפלים המתפתלים. הקדוש ברוך הוא קיצץ את רגליו של הנחש הקדמוני, ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גחונך תלך,
בעפר תאכל כל ימי חייך, על גחונך תלך, הוריד לו, קיצץ לו את הרגליים, ועל כן הנחש כבר לא יכול ללכת ישר עם רגליים, אלא הוא זוחל ומתפתל כדרך תנועתו של הנחש. כך גם המילה שקר מתפתלת. האותיות שין, קוף וריש קרובות מאוד אחת לשנייה, בניגוד גמור למילה אמת שמתחילה ממש בהתחלה, מסיימת עם האות האחרונה ושמה בתוך ביניהן את כל האותיות הסופיות, המרחק הגדול ביותר בין א' לת'. שקר, כאמור, אותיות קרובות מאוד, אך אף על פי שהן אותיות קרובות מאוד, הן בסדר מפותל ולא מסודר מההתחלה לסוף. האות שין אמורה להיות לאחר האותיות קוף וריש, לפי סדר אותיות האלף ב'. השקר תמיד מחזיק קצת כיוון נכון, שמטעה את האדם, ועל כן האותיות קוף וריש כן נמצאות בסדר הנכון במילה שקר. לכל אות במילה אמת יש אחיזה מוצקה בקרקע, שתי רגליים יציבות מונחות על הקרקע. לאות א' שתי רגליים, לאות מ' רגל שוכבת ארוכה ועוד רגל עומדת, וכן שתי רגליים גם לאות ת'. לעומת זאת, לכל אות ואות במילה שקר אין שתי רגליים יציבות על הקרקע. האות שין בעלת רגל אחת, האות קוף בעלת רגל אחת על הקרקע ואות אחת נדחפת למטה, ולאות ריש רק רגל אחת. לשקר אין רגליים. אז אמת מציגה תמונה שלמה עם התחלה, אמצע וסוף. אם כך, מה ההבדל בין המילה אמת לבין נכון? ובכן, בלשון הקודש אין דבר כזה מילה שרודפת את חברתה באופן שלם. מילים נרדפות, אלה מילים שבעניין שבהן הן רודפות את המילה השנייה, יש להן מכנה משותף וכיוון דומה, או אפילו זהה בחלק מהעניין, אך לא באופן שלם ומלא אף פעם. לכל מילה יש את המשמעויות הייחודיות לה, אף על פי שיכולים להיות מכנים משותפים רבים עם מילה אחרת. כך גם במקרה של נכון מול אמת. אמת זה דבר שלם המכוון לתכלית הנכונה. אמת מתחילה בהתחלה עם אלופו של עולם האות א', מתקדמת בדרך ישרה, לשון כנות. דרך האמצע עם האות מ' ומגיע לתכלית עם האות ת'. על כן, אדם שהוא ישר הוא אדם שדובר אמת וההפך. האמת בנויה מהרבה פרטים נכונים, אך אם פרט נכון גורם להטעיה, אף על פי שמצד עצמו הוא חלק מהאמת, הוא משרת את השקר. זה אחד ההבדלים הגדולים ביותר בין אמת לבין נכון. דוגמה פשוטה, שואלים אדם שלקח חפץ יקר ערך שהיה על השולחן בלי רשות, מבלי שנגע בשולחן. האם לקחת את החפץ? והוא עונה, לא נגעתי בשולחן. אמנם זה נכון שהוא לא נגע בשולחן כשהוא לקח את הדבר יקר הערך, אך הפרט הנכון הזה מכוון להטעיה ולא להתוודות ולומר את האמת. נכון מלשון כיוון וכנות. כאשר הדברים כנים באמת, אז הכיוון של אותם הדברים הוא לכיוון התכלית, ואז הם נכללים בדבר גדול יותר שנקרא אמת. האמת היא החותם של הקדוש ברוך הוא כפי שרואים בסיום מעשה בראשית. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברא אלוהים לעשות, סופי תיבות אמת. האמת מביאה את האדם לקרבה לקדוש ברוך הוא עד כדי דבקות באינסוף יתברך. וזו התכלית הראויה ביותר כפי שהורחב בהמשך הספר ובשיעורים שלנו בעזרת השם. ומדוע זה כך? מכיוון שהאמת שייכת לבורא יתברך. אין מלבדו אמת כלל. אבל אנחנו נעסוק בעניין הזה לעומק בהמשך. כעת אמרנו שנשאל האם יש אמת אחת או שמא יותר מאמת אחת, ומהי גם האמת שלי, כל אחד והאמת שלו, או האם יש אמת אחת אובייקטיבית שכולנו יכולים להתחבר אליה, או בכלל יש כאלה שנבוכים מאוד ואומרים שהאמת כה נעדרת עד כדי שחושבים שאין אמת בכלל. זה נכון או לא נכון? האם אפשר להוכיח מה המצב? האמת מאוד פשוטה למעשה, כי הלוגיקה מכריחה הבנה שיש אמת אחת. איך זה עובד? ובכן, לפנינו 3 אפשרויות.
אין אמת כלל, 0, יש אמת אחת, 1, יש יותר מאמת אחת, גדול מ-1. אין עוד אפשרויות למעט א' עד ג', 0, 1 וגדול מ-1. על האדם שרוצה לבדוק האם מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו זאת אמת מוחלטת, קודם כל להתבונן באפשרויות 0, 1 וגדול מ-1 ולשאול את עצמו האם באמת אין עוד אפשרויות. אין עוד אפשרויות, בגלל שמינוס זה לא קיים, וגדול מ-1 תופס את כל האפשרויות חוץ מ-0 ו-1, וממילא אין אפשרויות נוספות. עכשיו נוכל לבדוק את זה. אם אפשרות א' אמת, כלומר אין אמת כלל, אזי שאפשרות זו סותרת את עצמה, כי לשיטת האפשרות הזו אין אמת כלל, וזה חל גם לגבי האפשרות עצמה. לכן אפשרות א' נפסלת ואינה יכולה להיות נכונה לעולם. כלומר, האפשרות א' אומרת אין אמת כלל, אבל אם זה היה נכון, אז אין אמת כלל לא היה נכון. זה לא היה אמת. וממילא האפשרות הזאת סותרת את עצמה. אם אפשרות ב' אמת, כלומר יש אמת אחת, אין סתירה בדברים. האפשרות הזו מתארת אמת אחת, והאפשרות עצמה היא גם כן אפשרות אחת בלבד. אם אפשרות ג' היא אמת, אזי שנוצרת סתירה. כיצד? כי אפשרות ג' חייבת להתקיים ביחד עם אפשרות אחרת משתי האפשרויות האחרות, א' ו/או ב'. למה? כי מה שהיא אומרת זה שיש יותר מאמת אחת, אז היא כבר טענת אמת, והיא שיש יותר מאמת אחת, ועל כן עכשיו צריך למצוא עוד טענת אמת אחרת מתוך האפשרויות שלנו. זאת אומרת שעכשיו אנחנו צריכים לבדוק האם אפשרות ג' יכולה להתקיים ביחד עם אפשרות ב', או ביחד עם אפשרות א', או ביחד עם שתיהן. ובכן, אם אפשרות ג' אמת ביחד עם אפשרות א', הרי שזה בלתי אפשרי, כי אפשרות א' לא אפשרית בפני עצמה, וסותרת את כל האפשרויות, אין אמת בכלל. אז ג' עם א' לא יוכל להתקיים. אם אפשרות ג' אמת ביחד עם אפשרות ב', הרי שגם זה בלתי אפשרי ונסתר, מכיוון שאפשרות ב' סותרת את אפשרות ג'. הרי שלפי אפשרות ב' אין עוד אפשרויות לאמת, ועל כן ג' לא יכולה להתקיים ביחד איתה, כי ב' אומרת ג' לא נכונה. אז ג' לא יכולה להגיד ב' נכונה, כאשר ב' אומרת ג' לא נכונה. יוצא שאפשרויות א' וג' נפסלות ונסתרות, ורק אפשרות ב' מתקיימת. היות ואין עוד אפשרויות, רק א', ב' וג', מכאן נובע הכרח לוגי המכתיב שיש אמת אחת בלבד. כל אחד מתחבר לאמת על ידי האינדיבידואל שלו, על ידי האישיות שלו, הנפש שלו, הרגשות שלו, הצורה שבה הוא תופס את הדברים. באופן פשוט, כאשר אנחנו מסתכלים על אותו חפץ, כולנו מסתכלים על זה מזוויות שונות, מעיניים שרואות קצת שונה, מגובה שונה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל האמת היא אחת. כל אחד מתחבר אליה באופן שונה, ועל כן, כשמישהו אומר האמת שלי, זה חייב להיות משהו תופס מהאמת בצד שלו. אבל אם משהו אומר זה לא חלק מהאמת, הוא לא תופס חלק מהאמת, זה לא יקרא האמת שלי, זה יקרא שקר בהסוואה של אמת, או שקר עטוף במילה אמת, אבל זה עדיין שקר. מדוע הוספנו את המילה נצחית לשם הספר אמת נצחית? נצחית זה מלשון ניצחון על קרב וניצחון על תזמורת, ולא רק נצחיות מבחינת זמן שלא נגמר. דברים רבים במציאות פועלים יחד על ידי כללים וחוקי הטבע, ומייצרים ביחד הרמוניה מהודרת. ספירת הנצח מנציחה וספירת ההוד מקשטת. הפרטים הקטנים בונים תמונה גדולה, וכאשר רואים תמונה מלאה וברורה על ידי הערת השכל והחוכמה, הרי שהאמת ניכרת והשקר מוסד הצידה. האור מנצח את החושך ומעלימו. פרטי הבריאה, החוקים והכללים, עשויים לעתים להיראות כמבולגנים וחסרי סדר, אך למעשה הכל מסודר בצורה מופתית. הקדוש ברוך הוא המנצח על התזמורת ולא חותם האמת. וכפי שרואים כבר בשלושת התיבות הראשונות בתורה, בראשית ברא אלוהים, סופי תיבות אמת, לא לפי הסדר. ומיד לאחר התיבה הראשונה, שלושת התיבות הן ברא אלוהים את, סופי תיבות אמת, כן לפי הסדר.
הקדוש ברוך הוא מסדר את כל הפרטים ופרטי הפרטים, והכל הולך לפי החותם שהוא תמיד בסוף. ועל כן סוף מעשה במחשבה תחילה, כפי שראינו מקודם, בסוף מעשה הבריאה כתוב, ברא אלוהים לעשות, סופי תיבות אמת, לפי הסדר. על כן הוספנו את המילה נצחית, בלשון ניצחון, ניצחון כמנצח על התזמורת. יש לדעת שהאדם מותקף כל הזמן על ידי כוחות אופל חזקים מאוד של הסטרא אחרא. מי שחושב שהוא לא מותקף, פשוט הובס כבר ותודעתו לא מספיק חזקה להבין שהוא נמצא בקרב. על כן, עלינו להשתמש באמת הנצחית על מנת להילחם בכוחות הסטרא אחרא ולנצח את כל הנחשים הרעים שמנסים להפיל אותנו לשאול תחתית. הלוחשים באוזן כביכול. האדם שומע את זה מתוכו ורוצה לעשות דברים שמצד הסטרא אחרא והוא חושב שזה הוא. מי שנמצא במקום הזה לא יודע שבעצם הוא הובס על ידי כוחות שאול, כוחות אופל שמתעתעים בו. האמת הינה נצחית והיא מסלקת את השקר ואת הרוע. היא מאירה את החושך ומאפשרת לראות תמונה ברורה. לראות שבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. האמת כה עוצמתית שהיא מאפשרת לנו בעזרת השם לנצח כוחות חזקים מאיתנו בהרבה, כוחות עליונים. על ידי התחברות לאמת הנצחית אנחנו יכולים להידבק בחיי העולמים, בבורא כל העולם שאוהב אותנו, ולנצח את הסטרא אחרא. על כן קראנו לספר אמת נצחית.